תודה רבה, לילה טוב. ביי. בשלישי למרץ הם בצוללת הצהובה בירושלים, אבל יש לי מום שעוד יהיה לכם הרבה הזדמנויות לראות אותם. מעבר להזדמנות שיש לכם הערב, קבלו את כל החתיכים אצלם. נראה לי הבאתם אותה. איזה כיף פה. וואה, כן, לא, קודם כל, מה? גרמתם פה לשני קווים מקבילים להיפגש. ללא ספק, בתוך שיר אחד. מחוקה, מחוקה, מחוקה מאוד. אוקיי, היה? כן. תכירי לי את החתיכים. גלעד מאיר. רגע, למה גם? גלעד מאיר. נמרוד לביד. הוד שריד. הוד שריד. מודי ברון. זה איה, מה, איה? איה. איה?
איה. נסתפק באיה. מה תשאיר לנו, איה? ילדה קטנה ומכוערת. זה השיר הבא. טוב, אוקיי. יש פה מתפתח פה ערב תמטי, הייתי אומר. אוקיי. כל החתיכים אצלה! לילדה שלי אני לא אשקר בלילה לפני השינה אני לא אספר לה על עולם יפה ונשים יפים אני אגלה לה את האמת שלא יעבדו עליה השכנים את הילדה שלי אני לא אספר לבד את חום המים לכוון שלא ישטפו אותה ציפיות שלא תיפול ותתאכזב את הפנטזיות לנקות במים וסבון ואחר כך לנגר את ילדה קטנה כמות השערות שתתלשי מהצבים כמות השערות שאת תתלשי בחיים שלך מהפנים את ילדה קטנה ומכוערת אל תאמיני למי ש... אוקיי, תודה רבה לכל מי שטרח על הערב הזה לפני המצלמות ומאחוריהן. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אל תשכחו אותנו בסוף השבוע הזה, כדורגל ישראלי, קבלת שבת, שידור מהליגה לנוער, שער השבת, כדורסל ב-HD, מחר, ברצלונה. וזהו, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לכל החתיכים אצלי! Yes!
שישיבו לנו עוד שיר אחד. יאללה טוב, תודה רבה. ביי, מרגי. ביי. לא, אני עוד פה, אני עוד פה, אני לא הולך. הנה, אני פה, אני פה. אל תלך, שימו